אנחנו מודים לדרור מורה שהסכים להיפגש איתנו, לדרור רשימה ארוכה של סרטים שיצר אותם בתור צלח, מפיק, במאי, והאחרון זה שומרי הסף שאנחנו נראה היום, שכפי שאתם יודעים, מועמד לפרס אוסקר, אז נראה אותו. טוב, קשה לי לומר לכם, תהנו, כי זה סרט לא פשוט. עבדתי על הסרט הזה בעצם 3.5 שנים. הרעיון לסרט עלה כשעשיתי סרט קודם על אריק שרון, שבעצם ניסה לפענח איך אריק שרון הגיע להתנתקות, וכששוחחתי עם דובי וייסלס, שהיה יועץ לו, הוא אמר שלפני ששרון בדצמבר 2003 יצא בפעם הראשונה בכנס הרצליה עם תוכנית ההתנתקות, קרו כמה דברים לפני. ואחד הדברים היה רעיון שנתנו 4 ראשי שב"כ לידיעות אחרונות, שבהם הם אמרו בעצם, בסופו של דבר, שאם שרון ימשיך במדיניות שלו, זה יוביל את ישראל לקטסטרופה. ודובי אמר לי שהדבר הזה היה לו, הייתה לו השפעה, על הרעיון, למאמר, הייתה השפעה עמוקה על שרון. כיוון שזה בא מלב הממסד הביטחוני. זה לא בא ממקום שלא מכיר את הבעיה, ולא, ואנשים שהוא העריך. ואני זוכר את הנורה שנדלקה, שאמרה, אם שרון זז, או דבר כזה יזיז אותו, אז אם אני אצליח להביא את כל ראשי שירות הביטחון לדבר, אז כנראה שזה יזיז משהו וזה שזה ישנה משהו. בששת החודשים... בששת החודשים האחרונים אני מסתובב הרבה בעולם יחד עם הסרט. גם בארץ הסרט פתח לפני חודש, עד היום ראו אותו 50,000 איש, שזה נתון מדהים. בסרטים דוקומנטריים, והיד עוד נטויה. ביבי לא אוהב את הסרט, אני כבר חושב, יודע את זה מראש, הוא לא אוהב ולא אהב. למה אתם צוחקים? שרה לא הרשתה לו לראות את הסרט. והאמת היא שהוא שיחק לידיים שלי, כי שאלו אותי הרבה, הוא התראיין ברעיון שנתתי לניו יורק טיימס, אז שאלו את הדובר שלו אם הוא ראה את הסרט, אז הוא אמר שהוא לא ראה את הסרט והוא גם לא מתכוון לראות את הסרט. אז כל הזמן ששאלו אותי מה אתה חושב על זה, אז אמרתי, אני חושב שזה שראש ממשלת ישראל לא רוצה לראות סרט שבו ששת ראשי שירות ביטחון מדברים, אומרים הרבה יותר על האיש מאשר על הסרט. בכל מקרה, אני לא אעריך, אני אהיה פה לענות על השאלות שלכם בסוף ההקרנה. במוצאי שבת האחרונה קיבלתי את פרס הסרט הדוקומנטרי הטוב של ברלין למען השלום, מהדלאי למה. זאת אומרת, ואמרתי שזה יכול להיות, לא. אמרתי שם בנאום קבלה של הפרס, שזה היה קצת הזוי, שהדלאי למה נותן פרס לסרט על השלום, ששת ראשי שירות הביטחון הישראלי מדברים שם. אז המסע הזוי של הסרט הזה ממשיך, ונדבר בסוף. רציתי עוד מחבלים חיים בבית משפט. אמרנו שאם אנחנו לא נתפוס אותם על חם, אנחנו בחיים לא נפצח את החבורה הזאת. אני אוהב מבצעים כאלה. הם יפים, הם נקיים. אם צריך, אפילו נהרוג את זה שקם לרוגן. לא מגיעים, לא מייצרים שלום בשיטות צבאיות. גם בשבילם, דרך אגב, עבורם, גם אני הייתי טרוריסט. כל שנה אנחנו סיכלנו יותר. כל שנה אנחנו השגנו יותר ביטחון. איך זה קרה?
אנחנו רוצים ביטחון ומקבלים טרור? פיגוע ההתאבדות הראשון בתוך תל אביב. מאות ואלפים שצועדים. והוא קם בוקר אחד ויורה בראש ממשלה. מישהו לוחץ על כפתור והפלאפון מתפוצץ. במלחמה בטרור שכח את המוסר. קודם תחפש את המוסר אצל הטרוריסט. One man's terrorist is another man's freedom fighter. ניצחון זה בסך הכל לייצר מציאות מדינית טובה יותר. זה ניצחון. אני משער שאין שאלות. הכל ברור. כן. תראו, כמו שאמרתי, אני ידעתי שאני חייב להביא את כולם. לא רציתי אחד ולא רציתי שתיים, כי ידעתי שאם אחד ושתיים יכולים לומר, הם יש להם מניעים, הוא לא מרוצה, הוא מונה פוליטית, אבל כדי שיתמודדו עם השישה, היה חשוב לי שתהיה מסה קריטית. כשיבואו לתקוף את הסרט, וידעתי שיתקפו את הסרט, יאלצו להתמודד עם שישה שמדברים, ולא עם אחד ולא עם שניים. וחשבתי טוב, מי מה שנקרא יפתח לי את הדלת לכולם, וניגשתי לעמי איילון קודם כל. עמי איילון היה בן אדם הראשון שדיברתי איתו, מכיוון שידעתי שהוא זה שגרם כמה פעמים, גרם להם לדבר. וכשניגשתי אליו, דיברתי איתו, הסברתי לו מה אני רוצה לעשות ואיזה סרט אני רוצה ליצור. זו הייתה שיחה מאוד ארוכה, שבסופה השתמשתי גם כן, יש סרט מדהים, דוקומנטרי שנעשה, שנקרא Fog of War, ערפל מלחמה. זה סרט דוקומנטרי שעשה אחד היוצרים הדוקומנטריסטים הכי טובים בעולם, ארול מוריס, שבו הוא מראיין את רוברט מקנמרה, שהשר ההגנה האמריקאי בזמן מלחמת וייטנאם. הוא חווה את משבר הטילים בקובה וגם את מלחמת וייטנאם. ובסרט הזה, ארול מוריס מדבר איתו על מה קרה שם בתוך אותם חדרים של קבלת ההחלטות. ואני זוכר שראיתי את הסרט הזה פעם ראשונה, יצאתי עמום מהעוצמה של כמה בן אדם שישב במרכז קבלת ההחלטות, העדות שהוא נותן היא חסרת תקדים כמעט למה שקורה באותם חדרים. ואז אחרי שהצלחתי לשכנע, סיפרתי על זה לעמי, סיפרתי לו גם על הסרט, הוא ראה את הסרט, הוא אמר שהוא חושב שזה באמת סרט חובה, זה סרט שזכה באוסקר ב-2003, שכל אחד יראה אותו, ואז הוא אמר, בסדר, אני אעזור לך. וביקשתי, אני אהיה איתך בסרט, וביקשתי ממנו שייתן לי את הטלפונים של מי שיש לו, ושיתקשר אליהם, יגיד להם שאני בא. וככה זה התחיל, זאת אומרת, לא היה לו את כל הטלפונים. עברתי אותם אחד-אחד, זה היה תהליך של בערך חצי שנה, שהם עשו לי רעיונות, ותאמינו לי שהם יודעים לעשות רעיונות. וזהו, לאט לאט הצלחתי. ההסתייגות היחידה הייתה מאברהם שלום, שאמר לי, אני לא אדבר על קו 300. זה היה הדבר, התנאי היחידי שקיבלתי, זה היה אברהם שלום. מרדכי. אבל הוא דיבר בסוף. לא על מרדכי. מה? לא על מרדכי. לא, תשמעו, הוא דיבר, שוב פעם, זה סרט. לטלוויזיה הישראלית זאת תהיה סדרה של חמישה פרקים, חמש שעות, הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר ארוכה, ושם ידברו גם על מרדכי וגם על הטיוח שהיה אחר כך. הסרט הזה הוא בסופו של דבר סרט שצריך להיות בסביבות ה-95 דקות, 100 דקות, כדי שאנשים יוכלו לשבת ולצפות בו ולא להפוך לחיים, איך קוראים לזה, נו, חלף עם הרוח לאיזה 4 שעות, אז... מה אחוז של החומר פה נכנס? מה? 20 אחוז של החומר שאתה... 3 אחוז. כן, 3 אחוז. זה מה לאתם? היה להם אפשרות לעשות צנזורה? לא. בשום פנים ואופן לא. הם ידעו אחד מהשני... הם ידעו שהם מדברים, כן. הם ידעו שהם מדברים. הם ידעו מה... לא, לא, לא. זה רעיונות ארוכים. אני מאמין ברעיונות ארוכים. כל רעיון היה בסביבות 4-5 שעות עם כל אחד. כמה פעמים זה לא... הם ראו את הסרט? בוודאי. ומה הם רואים? אני אשתמש במה שהשתמשתי כששאלו אותי בארצות הברית. בארצות הברית שהייתי לפני הבחירות, היה שם תמיד בסוף כל פרסומת, My name is Barack Obama and I approve this ad. אז אני אומר תמיד, we are the gatekeepers and we approve this film. מאוד, הם עודים כולם מאחוריו לחלוטין. שנייה, שנייה, בוא נעשה את זה. 3% רק רגע. לפי מה חתכת? לפי הסרט שרציתי לעשות. כן. אני צריכה לומר שהרגשה שלי, זו פעם שנייה שאני רואה את הסרט,
בפעם הרגשה הראשונה שראיתי, הייתה לי הרגשה, נאמר, כפולה, שמצד אחד האנשים האלה, לאור המצב שהם נמצאים בו והתפקיד שיש עליהם, לא משנה אם קיבלו אותו, לא קיבלו אותו, או למה קיבלו אותו, אבל הם עושים ג'וב מסוים, ובג'וב הזה, בתמימות שלי, הם מאוד יומיין. ומצד אחר, המסקנה הסופית שלהם היא משותפת, בוודאי משותפת בשבילי. אני שואלת אם יש כאן איזושהי מניפולציה שלהם להיות סימפטיים כלפיך ואתה מעביר את זה אלינו, או שאנשים בדיעבד מסתכלים אחורנית על הפעילות שלהם בזמן שהייתה הפעילות, או ש... יש כאן מקרה שבתפקיד לפעמים אדם עושה מה שהוא עושה, התפקיד גורר, וזה כמו דוקטור ג'קלן מיסטר הייד. יש שאלה בסוף הדבר הזה? כן, השאלה שלי, מה הרושם שלך? תראי, שוב פעם, היה לי נורא חשוב... מהאנשים האלה הכוונה. כן, ברור, אני מדבר על האנשים שמדברים. היה לי נורא חשוב בתוך הסרט לנסות ולהציג גם את הפן האנושי שלהם. זאת אומרת, זה כן דבר... שהתכוונתי אליו, במיוחד בעשייה הזאת, לא רציתי לייצג אותה, לשים אותם כאיזה טכנוקרטים שמבצעים פעולה, אלא גם להראות את הצד של הבן אדם שנמצא מאחורי ההחלטות האלה, וזה כן מכוון, אני חושב שזה גם חשוב, כי בסופו של דבר הם אנשים כמוני וכמוך חיים, עם ילדים נכדים וזה, שהם חיים בתוכנו, ואם את אומרת מה שאת אומרת, זה רק משמח אותי, כי הדבר הזה היה מאוד קשה לעשייה, למצוא את הצדדים האנושיים בכל אחד מהסינקים או מהדברים שהם אמרו, ולייצר את התחושה הזאת. בסופו של דבר, אני חושב שהמטרה שלי הייתה להעמיד תמונת מראה בפני החברה הישראלית, תמונת מראה שאי אפשר להתעלם ממנה. והדבר הראשון שאנחנו רואים כל בוקר זה את עצמנו במראה. כל בן אדם ניגש לצחצח את השיניים, והדבר הראשון שהוא רואה זה את עצמו במראה. עכשיו, כשמציגים בפניך מראה שלא מוצאת חן בעיניך, זאת אומרת שאתה לא אוהב את מה שאתה רואה שם, יש לך שתי אופציות. אופציה אחת זה לומר, אני לא, המראה לא בסדר, אני אחליף את המראה. עם אלה אין לי שום עניין. עם אלה שאומרים, המראה לא בסדר, אני מדבר, נניח, שמאל קיצוני, ימין קיצוני, אין לי שום עניין. אבל אם אתה רואה, והמראה שמה שמציגים לכם בסרט, היא מראה שמייצגת את המציאות שאתה מכיר אותה, כפי שאתה מכיר אותך, אותה, אני חושב שבהתמודדות עם סרט כזה יש לך שתי אופציות. או שאתה אומר לעצמך, אני חושב שזה מכריח אותך לפעול, לשנות איזה משהו אמיתי מבפנים, ולומר, די, מספיק עם הדבר הזה, זה לא משרת אותי, זה רק הולך למקום שכל כך רע, במיוחד כשזה בא מפיהם של האנשים האלה שמדברים פה. זה לא דוד גרוסמן, עם כל הכבוד והערכה שיש לי דוד גרוסמן, וזה לא עמוס עוז, אלה מרכז הממסד הביטחוני הישראלי שאומרים את הדברים האלה. והם אנשים שאי אפשר לומר, לטעות בהם שהם יפי נפש. זה אנשים שמענים, אני אומר את זה, אנשים שהורגים, אנשים שנשלחו בשמנו לעשות העבודה הכי מסריכה והכי מלוכלכת שיש, והם אומרים לנו את זה בפה מלא היום, מספיק, די, זה לא טוב לנו, זה הורס אותנו כחברה מבפנים, זה הורס את המדינה, וזה רק הולך למקום יותר ויותר קטסטרופלי. אני בארבעה חודשים האחרונים מסתובב הרבה מאוד בעולם. הסרט הזה, למרות כל מה שהוא עושה, הוא רק עושה טוב לישראל. לישראל, בטח. רק עושה טוב לישראל. תודה. חוץ מאבי דיכטר בעצם, הוא היחידי שנשאר דיפיין. לא. לא. מה פתאום? גם אבי עומד מאחורי הסרט הזה. היום אבי, שוב, אני לא רוצה לדבר על אבי, כי אני רוחש אליו הערכה מלאה. אני חושב שאנשים שהם בפוליטיקה, הם קצת נמצאים באיזשהו סוג של סבך אינטרסים שהוא לא רלוונטי. כן, למעלה, שנייה. לא, ראינו את זה שדיסקין נופיע פה באותו פורום, ונראה לי שגם אתה עושה להם הנחה. אולי זה קרה ברעיונות, אבל זה לא משודר. למה לא שאלת אותם, חבר'ה, ראיתם שאנחנו... למה לא אמרתם את זה כשהייתם במקום? למה אתם נזכרים היום? איפה? בוא תספר לנו. לא, תשמע, זו שאלה ששאלתי. אני, יש לי ADD קשה, אני כבר, לפני ששואלים אני יודע מה רוצים. השאלה הזאת היא נשאלה כל אחד ואחד מהם, והיא תהיה גם כן בסדרה. שוב פעם, הסרט הזה הוא מוצר מסוים. התשובה היא אחת מכולם. אנחנו, מה שנקרא civil servants, אנחנו עושים את העבודה שלנו, אנחנו לא אנשים פוליטיים. במקומות שאנחנו ראוי שאנחנו נשמיע דעתנו, אמרנו אותה לפעמים במקומות שצעקות, שלא ידעת מי זה ראש ממשלה וראש שבק. אבל זה המקומות שבהם מותר לנו כמשרתי ציבור, כאנשים שלא נבחרו,
זה המקום שבה מותר לנו להביע את דעתנו. אסור, אני אתן לך דוגמה למשל. דוגמה שבדיוק היום אני פשוט עורך את הסדרה, אני אתן לך דוגמה קונקרטית. מהסיפור שפה בפרק, בסרט, נמצא 4 דקות בלבד. הסיפור של מה שקורה בין 96 ו-2000. שזה מה שנקרא, אני קורא לו חורבן תהליך השלום, אחרי הרצח של רבין. פה זה 4 דקות, בסרט זה יהיה שעה. שמסבירה מאוד מאוד במפורט דרך עיניים של ראשי השבק ואלה שנמצאים לידם, בראשי שבק, כיצד בנימין נתניהו ואהוד ברק, במיוחד אחריו, הורסים במו ידם את תהליך השלום, לא ערפת, דרך אגב. הם שניהם. עכשיו, יש שם דוגמה מצוינת. עמי איילון מספר סיפור שאחרי פיגוע שהיה ביהודה ושומרון, ביבי נתניהו מכנס פורום ה-whatever, ומחליט להקים התנחלות. כי הוא אומר, זאת תשובה ציונית הולמת לפיגוע שנהרג יהודי, שזה נורא והיום, אני רוצה להקים התנחלות. ועמי איילון אומר, אני באותו רגע אומר לאדוני, לראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, אני לא משתתף בדיון כזה. דיון כזה שהוא דיון פוליטי מעיקרו, הוא לא דיון ביטחוני. אם אתה רוצה שאני אדבר איתך בדיון ביטחוני על מה צריך לעשות, כדי להגביר ההבטחה בשטחים, בכבישים, אני יכול לדבר על זה. כשאתה בא ואומר, אתה רוצה לתת תשובה ציונית הולמת, להקים התנחלות, אני במקום הזה לא נמצא, כי זה דיון פוליטי. ואני לא יכול להעריך בשבילך כרגע מה המשמעות של הקמת התנחלויות לגבי תהליך השלום, איך זה יעורר את ההרס של הפלסטינים באמון בתהליך השלום. זה לא העבודה שלו? זה לא העבודה, זה העבודה הפוליטית. הוא יכול לומר, הוא יכול לומר מה ההשלכות של הדבר הזה. הוא יכול לומר לראש הממשלה, אם אתה הולך להקים התנחלות, ההשלכות של זה זה א', ב', ג' וד'. אז הוא אמר? בוודאי שהוא אמר, בוודאי שהוא אמר. אוקיי, זה לא נראה, אתה יודע, אתה צריך להיות בחדר בשביל לומר לא נראה. דיסקין ישב ואמר שהוא הצליח ליזום ב6 שנים שני דיונים אצל ראש הממשלה. כל מה שהצליח כראש שב"כ ב6 שנים, וזה דיסקין אמר פה, והיו פה אנשים ששמעו את זה. פעמיים הצליח ליזום דיון. על מה? אני לא יודע על מה פה. על פלסטינים, לא משנה. אוקיי. פעמיים יזם דיון ב6 שנים. תשמע. אתה אומר, מה העבודה שלו? אתה יודע מה, אני לא רוצה לענות, אני גם לא מרגיש נוח לענות בשם האנשים האלה, אני לא דיסקין, אתה רוצה? תראה, אני שאלתי אותם את השאלה, למה אתם נזכרים עכשיו, למה אתם אומרים את הדברים האלה היום כשיצאתם מהשירות? למה אתם לא אומרים, למה לא אמרתם את כל הדברים האלה כשהייתי בשירות? התשובה, אני אומר לך, התשובה הייתה אחת, אנחנו מנהלים ארגון מבצעי. כמו שאני אשאל אותך, אני לא רוצה להשוות, אבל זה מה שהם עושים, את המקומות האסטרטגיים, המקומות של החשיבה האסטרטגית של לאן הדבר הזה הולך, הם באים ומדברים, הם אומרים את ההשלכות של הדברים האלה, הם לא יכולים לבוא לציבור ולומר לציבור, אנחנו חושבים שראש הממשלה, נניח, אני אתן לך דוגמה, 4 השנים האחרונות, התפרסם נתון מדהים לפני שבוע, שביהודה ושומרון לא נהרג ישראלי בשנה האחרונה מפעולות טרור. במהלך 4 השנים האחרונות, מה היה מצב המגעים בין הישראלים לפלסטינים? יש בן אדם אחד שאומר שהוא מוכן, אני סתם עכשיו מדבר כרגע מעצמי, וזה, אם קראתם את המאמר של דיסקין, גם כן הוא אמר את זה. אבו מאזן אומר, אני מוכן ללכת לשתי מדינות, לשתי עמים, אני מוכן לחזור לקווי 67. אני, אתה יודע, אני אומר, אני לא חושב שללכת לשלום יהיה קל, ממש הפוך מזה. אבל מדינת ישראל במשך 4 השנים האחרונות לא דיברה מילה, כלום. ההפך, משפילים אותו, הופכים אותו ללא רלוונטי, ובו זמנית, הגיבור הגדול שלנו, ראש הממשלה, הדבר היחידי שהוא עושה זה לחזק את החמאס, כל הזמן, למרות שהוא כאילו נלחם באיזה. זאת הבעיה. עכשיו, 4 שנים האלה, השב"כ התריע כל הזמן, שצריך לדבר, צריך לעודד את המתונים, צריך לעשות את הדברים האלה, ולא קרה כלום, זו החלטה של דרג מדיני. נתניהו דאג לכך שהם יצוננו. כל 3 ראשי הביטחון, ראשי מערכות הביטחון, הרמטכ"ל, ראש המוסד וראש השב"כ, לא יכולים לגשת לפוליטיקה עוד 2 שנים יש להם להצטנן בבית. משום שהם אויבי המדינה, הם לא יודעים איך לנהל מערכות, ואתה יודע, ויש אנשים נניח, כמו ראש יש עתיד, הוא הרבה יותר מוכשר מהם לנהל מפלגה. כן. מה שאתה אמרת, ברור לי שיש לך מסר ואתה נראה על המסר. אז זאת אומרת, זה 90% מבחינתי. אתה מחפש איפה אני אצא. אם היה דבר חדש שאתה למדת, שאתה לא יודעת קודם, ממש הוא שינה את הדעתות לפני סרט ואחרי סרט. הדבר, תשמע, שאלו אותי הרבה בחוץ לארץ את השאלה הזאת, הרבה עיתונאים. הדבר היחידי שאותי אימם זה אני משער שכולם פה ישראלים, כולם גדלו במערכת החינוך הישראלית, אני גדלתי במערכת החינוך הישראלית, וכל הזמן אני למדתי כמה ישראל רוצה שלום, כמה ישראל הולכת לשלום, כמה ישראל שואפת לשלום, וכמה השכנים בכללם, הערבים, כל הזמן מתנגדים, כל הזמן יוצאים למלחמות וכל הזמן רוצים. אם יש משהו שאותי הפתיע, מכולם זה היה כמה אנחנו החמצנו הזדמנויות. אחרי הסרט,
הסרט, או לפני הסרט? לפני, אחרי הסרט. כמה אנחנו... לפני הסרט לא ידעתי. לא ידעתי לעוצמה ולכמות של מה, מה שסיפרו לי שם. כמה אנחנו בעצם יכולנו להיות במצב אחר, והמנהיגים שלנו הם אלה שהעדיפו לפעמים להתעלם, לא רצו, לא האמינו, ולפעמים במודע ובמזיד הזיקו לעניין. לא ללכת לכיוון הזה. אם יש משהו שהפתיע אותי ותאמין לי, הלסת שלי נפלה בערך 20 פעם בכל רעיון שם. כן. אתה יודע או מתרשם באיזה מידה השישייה האלה הם מדברים של השירות כמו שהוא היום? זאת אומרת, באיזה מידה אנשי השירות אמרו להם דברו אתם כי אנחנו לא יכולים? לא, לא, זה... כי קשה לי, קשה לי להאמין שהם דיברו בלי... הם חלק מהקהילה הזאת, קשה להאמין שהם עשו. לא, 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 הם היו, הם היו, אין להם... הם לגמרי מנותקים, ממש. זאת אומרת, זה לא משקף. דרך אגב, את יובל דיסקין אני ראיינתי כשהוא היה ראש שירות עדיין, שנה לפני השחרור. הוא היה עדיין ראש שירות. השאר, הם רק אמרו לשירות שהם מתראיינים, לא... אין מועדון כזה עם כוסיות וויסקי וסיגרים שבהם הם יושבים ודנים על עתידו של העם. מה? לפחות אתה לא יודע על המועדון. אני מודע קצת יותר למערכות היחסים הבין אישיות ביניהם. אין הרבה אהבה שם. בין השישה אין הרבה אהבה. אני חושב שהתמונה היחידה שהייתה של ששת ראשי שירות הביטחון ביחד הייתה בהקרנת הבכורה בתל אביב, שהצלחתי להביא את כולם, ובכוח כמעט משכנו אותם לשישה, לייצר איזה שישה שיהיה תמונה של ששת ראשי הביטחון. זה לא... כן. ‫כי אחד פלסטיני או כל ערבי אחר, ‫אתה יודע שראה את הסרט הזה, אולי איתך? ‫היו כמה פלסטינים שראו את זה בעולם, ‫ניגשו אליי עם דמעות בעיניים כמעט, ‫והודו לי על הסרט. זה... ‫בארץ לא, אבל יש לי הרבה... ‫אני פשוט, אין לי זמן. ‫אני חזרתי אתמול ואני נוסע בעוד שבוע, ‫אין לי זמן לנשום. אני מתכוון... ‫יש הרבה פניות מכל מיני פלסטינים ‫שמתקשרים ורוצים לראות את הסרט. ‫אני בהחלט אראה את הסרט, ‫היה מאמר מרגש ומרתק היום של סרי נוסף בוויינט, שתדבר על הסרט, זה כן יגיע לשם. ובטוויסט למה שנשאל פה, אתה חושב שהראש השירות הנוכחי היה מדבר באותה צורה? אין לי מושג, אני לא, אין לי מושג, ממש אין לי מושג. אני לא רציתי, תראו, שוב פעם, כשהריינתי, יובל דיסקין היה ראש שירות שנה לפני השחרור שלו, היה הרעיון הראשון והשני איתו. אני חושב שבאמת צריך איזשהו סוג של... יורם היום, גם אם היה רוצה לבוא לסרט, לא הייתי מראיין אותו, מכיוון שאני חושב שאתה צריך איזשהו סוג של פרספקטיבה של קצת זמן להשתפשף בתפקיד. הוא בסך הכל שונה בתפקיד, ומונה על ידי נתניהו, אני חושב שעדיין אין לו את, את מרחק הגיל והניסיון והיכולת להתייחס לנושאים שבהם דיברתי בסרט. כן. שנייה, הוא מצביע יפה. אני גם אצלת. יש משהו, הסרט בעיניי הוא מאוד חשוב, ואתה לא צריך את הביקורת שלי בשביל לשמוע את זה, אבל זה נחמד. יש משהו באמצע שהוא איזושהי התפעלות מהיכולת של השב"כ, כן? ללא ספק. כל החלק של הרכבת הפלאפון והכל, זה משהו שהוא מאוד מתפעל מזה. אתה מודע לעניין הזה? זה בכוונה שמה? בהחלט. אני, תשמע, אני, שוב פעם, אני עושה סרטים, אני לא מדען, ובסרטים, תשמע, עכשיו הציעו לי בארצות הברית, הציעו לי בארצות הברית לעשות הרבה סרטים עלילתיים שידמו לסרט הזה. אני, העבודה שלי זה לעשות סרטים, בין היתר גם סרטים פוליטיים, אבל אני נורא נהנה לעשות סרטים. אני שואל את עצמי, מהו הדבר הקובע בסופו של דבר, המסר המילולי או ההתפעלות כשבן אדם רואה את זה? כי ההתפעלות עובדת על הרגשות. מאוד חזק. ביחד, אני חושב שבמקרה של, אני חושב שבמקרה של יחיא איאש, בסיפור של יחיא איאש, יש שם משהו שהוא גם כן, בעיניי קצת, נניח למה שהיא שאלה אותי, לגבי האישיות של האנשים, יש שם את הדואליות הזאת של הבן אדם, שמצד אחד אתה, לבך יוצא אליו כשהוא מדבר על רצח רבין, ועשר דקות אחר כך, כשהוא מתאר איך הוא לוקח ומעביר פלאפון ממולכד לבן אדם, והגלוט, השמחה הזאת, כאילו, זה הכל באותו בן אדם, אז גם כן היה את העניין הזה, כדי לבנות קצת יותר מורכבות אנושית של בן אדם בתוך הסיפור הזה. כן. טוב. עכשיו הזוות יותר. עכשיו. התחלת בלהגיד שכשניגשת למלאכה, ידעת שהסרט יגרור התקפה. ידעתי שהוא יעורר הרבה הדים. איך ידעת? הרי זה היה לפני שראיינת אותם. מה ידעת? ידעת מה הם יגידו? איך אתה יכול לדעת מה הם יגידו? אז איך ידעת שהסרט יותקף?
לא, אני ידעתי כשסיימתי את הרעיונות, כשסיימתי את הרעיונות... אמרת שכשניגשת, כי רצית לשגע אותם. ידעת שזה יגרור... לא, אז לא הבנת אותי נכון, או שאני לא הסברתי את עצמי נכון. לא התכוונתי, לא יכולתי לדעת מה זה, לפני שאני מתחיל סרט, לדעת כבר איך הסרט ייראה. בגלל זה אני שואל? אני לא חוזה עתידות, אני לא נבין. עדיין לא. ישעיהו ליבוביץ' אני לא. אז צפית שאולי זה יגרור משהו אחר לגמרי? זאת אומרת, ההפך... לא, אני בא להגיד ככה, אני אגדיר את זה ככה, אני מאוד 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 מרוצה למה שהסרט עושה, מאוד. מאוד שמח, הדיונים שמרו... לא, לא, אבל מה היה קורה אם היה משהו אחר? אם היה לך מודיעים, קודם, נגיד, מה היה קורה אם היית מראיין את הצד השני, ואומרים דברים על עצמם ולא הצד שלנו? לא הבנתי, מי זה הצד השני ומי זה על עצמם ולא הצד שלנו? המירורים של השם ב... אני מציע לך לעשות את הסרט הזה. תנסה, תנסה לשכנע אותם. לא יבואו, עזוב. זאת הבעיה. אבל לך תעשה סרט אתה, אולי תנסה אתה, אולי תצליח אתה. אני מדען, אני לא עושה סרט. אבל תלמד, תשמע, זה יותר מרתק לעשות סרטים. תשמעו, אני אומר לכם, אני כל יום קם לעבודה שלי, אני לא רואה בזה עבודה, אני עוסק בתחביב שלי. אני פשוט נהנה מכל שנייה, גם אתם ככה. אז אנחנו באותו מקום, אז אנחנו באותו מקום. רק אני רואה, אתה יודע, אני הולך ואני פוגש את סטיבן ספילברג, כל מיני נשים יפות, יש משהו נורא נחמד בזה. אנ האתווי, אתה יודע, כל מיני... זה כיף. קטע מסוים בסרט, אני חושב שהדיסקין שדיבר על היה, שאני לא זוכר, שהחיסול מביא תגובה, הוא התייחס לעניין הזה. עכשיו זה עניין שאני חושב שהמון אנשים כזה חושבים על זה, היה חיסול בטח תהיה תגובה, ועכשיו במבצע האחרון בעזה זה שוב היה את הדבר הזה, חיסול תגובה. בסופו של דבר יש פה, אני חושב, לראש שב"כ איזושהי בעיה נוראית, האם החיסול יגרום בעצם למוות של יהודים, בודדים, עשרות, אני לא יודע, כי יש הרגשה, זאת אומרת, איך ההתייחסות שלהם, חוץ מאשר ההתייחסות הבודדת הזו, שהוא התחמק בעצם מהשאלה הזאת, שהחיסול מביא תגובה למשחק הזה של... תראה, השאלה, שוב פעם, בעיניי, וזו שאלה ששאלתי גם כן במקרה, ושתהיה הרבה יותר רחבה בתוך הסדרה, חשיבה אסטרטגית מול חשיבה טקטית. אני יכול לספר לך סיפור שקרה. ב-2002, תוך כדי האינתיפאדה השנייה, תוך כדי פיגועי התאבדות הקשים שהיו, יאסר ערפאת באיזשהו שלב מוריד הוראה לראשי מנגנוני הביטחון שלו להוריד את פעילות הטרור ולהוריד את הנפח של הפיגועים, כמעט להפסיק אותה, לפתח. ושבוע, שבוע וחצי אחרי זה, יש לשב"כ הזדמנות מבצעית לחסל בן אדם בשם ראאד כרמי, שהוא מחבל, של הפתח. אבל ראאד כרמי באותו רגע לא עושה פיגועים. ואבי דיכטר ראש שב"כ, מבצע, גם כן מבצע שאפשר לעשות עליו סרט מאוד יפה, מחסלים אותו, הורגים אותו. ושלושה שבועות אחרי החיסול הזה, יש את פיגוע ההתאבדות של מחבלת וואפה אידריס במיד רחוב בירושלים, ומיד אחרי זה מתחילה סרט של פיגועי התאבדות בישראל של הפתח, שהתחיל לצאת החוצה מהדבר הזה, שכמעט מרסקת את כל מה שהיה שנבנה עד אז. ובאותה סיטואציה באים שלושה ראשי שב"כ, ארבעה בעצם, עמי אילון, יעקב פרי, כרמי גילון ואברהם שלום, באים לאבי דיכטר ראש השב"כ למפגש, ואומרים לו, אתה צריך לעמוד נחוש יותר מול הדרג המדיני, אריק שרון, בדרישה שלו לחיסולים. אסור היה לך לחסל את ראאד כרמי. לא שלא צריך לחסל את ראאד כרמי, אבל בעיתוי הזה שבה ראאד כרמי מחליט עכשיו לא לחסל או לא לעשות עבודה, אסור היה לך לחסל אותו. היה ויכוח שם, אבי דיכטר לא הסכים איתם, הוא חשב שיש הזדמנות מבצעית, הוא צריך לחסל ושהדרג המדיני ידאג להשלכות של זה. זה בדיוק כמו אדוני מוריסקי. זה היה, אבל זה נפסק, כמעט, זה, הם באו, זה היה מהיילון יצר את המפגש הזה. אבל שוב, השאלה היא שאלה, לאן אתה לוקח סכסוך, כאילו מה אתה עושה? האם ראש השב"כ, או שב"כ הוא ארגון טקטי שלא חושב על משמעויות אסטרטגיות? או כן, אני אתן לך דוגמה למשל, דוגמה הרבה יותר קשה. החיסול של יחיא עייש, שהיה בינואר 1996, היה חודשיים אחרי הרצח של רבין. עכשיו, זו הייתה הזדמנות מבצעית. פעם בדור לחסל את אחד המהנדסים הכי קשים שהיו, אבל בזמן שיחיא עייש חוסל, הוא היה בעזה, הוא לא היה בתוך רשת הטרור, הוא לא ייצר פיגועים.
זאת לא היה מידע של לייצר פיגועים. ואני שואל את קרמי גילון בסדרה, הלא, החיסון של יחיא היאש בעצם מרסק את תהליך השלום, כי מיד אחרי זה, חודשיים אחרי זה, מתחילים גל פיגועי התאבדות של הנקמה מיחיא היאש, ובעצם היה אז חיזבאללה התחיל לפעול, צהל תוקף בלבנון, שמעון פרס כפר קנה, נהרגו שם איזה 100 אנשים, וביבי נתניהו עולה לשלטון, כתוצאה ישירה מהדבר הזה. שוב פעם, אבי דיכטר, קרמי גילון לא מקבל את ה... מה זה? לפני רצח רבין פיגועים. לא, אני לא מדבר, לחלוטין, לחלוטין, אני לא אומר שלא היו. אני רק אומר שמהרגע של רצח רבין, ברביעי לנובמבר, עד תחילת ינואר לא היו פיגועים, ואז, אני לא אומר, אתה יודע, אני לא נכנס ושופט, האם היו צריכים לחסל את יחיא היאש, או לא צריכים לחסל את יחיא היאש, זה גדול ממני. אבל העובדה שחיסלו את יחיא היאש, וזה במודיעין, הם יודעים את זה, החיסול של יחיא היאש גרם לכך שחבורה של החמאס יצאה מאז על הגדה, וגרמה לכל שרשרת הפיגועים של מי שזוכר אותם, מרץ-אפריל 96, זה דיזינגוף סנטר, וזה הרבה פיגועים נוראיים, שבסופו של דבר עסקו את תהליך השלום. אז עכשיו ראש הבא קצת חישר את עצמו. יותר מאשר רצח רבין, למען העניין. יותר משהו, כן, בסופו של דבר. נכון, פרס היה, נכון, נכון. יותר מלטח. שוב, אני אומר לך שוב פעם, העניין הוא פה, זה באמת, זו שאלה מדהימה, שאלה חשובה. אבל הוא ענה לך. כן. הוא ענה לך. אחד ענה ככה, אחד ענה אחרת. עמי איילון, למשל, או רוב הראשים חושבים שהם לא, שהם כן צריכים להתעסק באסטרטגיה. יש אנשים שאמרו שלא. כן. תראה, בכל זאת, כשאתה מדבר על מדענים, היה משהו שם, אני מנסה להבין מהתחקיר הזה, אתה גם מדען בעצם, אתה גם חוקר את התהליך הזה. חוקר אנושי. כן, אני רוצה להבין, להגיע להבנות. שאלו אותך לפני כן אם היה משהו, ואני מסתכל על הסרט הזה ואני אומר, בעצם זה הכל בא מהמנהיגים, נכון? לא ראשי שבת וזה, רק מנהיג יחליט בסוף אם הוא הולך לכאן או לכאן. ואני הייתה לי הרגשה בסוף המלחמה האחרונה שביבי משהו משתנה אצלו. שיש שם משהו, עכשיו תראה, גם זה... אשר המאמין, משהו השתנה. אבל זה לא הנקודה, הנקודה היא שגם רבין אף אחד לא האמין, ומשהו השתנה אצלו, זאת אומרת, צריך להיות מנהיג שתהיה לו לגיטימציה, והיום לביבי יש לגיטימציה, אני לא בחרתי בביבי, אבל יש לו לגיטימציה כאילו, והעם רוצה מישהו חזק. תראה, כי אנחנו מפחדים, יש איזה פחד, שאם ניתן את זה לאלה שרוצים שלום, אז הם יוליכו אותנו למצב של אבדון. אז מה המסקנה שלך? לא הבנתי את השאלה, אבל... מבחינת מנהיגים, האם זה העניין של מנהיג, שצריך לצמוח פה מנהיג שיהיה מקובל על כולם, או כי אתה זרקת יאיר לפיד, הוא קיבל המון מנדטים, מה... זה מנהיג? אני היום, אם אתה שואל אותי היום, אישית אני מדבר כרגע, אני לא מייצג אף אחד, אני מייצג את עצמי, אני לא מאמין שיש. זאת אומרת, אני מאוד פסימי, מאוד מאוד פסימי. אני לא חושב שיש היום מנהיג בכלל באופק. דרך אגב, כל ראשי השב"כ, כשאני אומר להם שאני פסימי, הם מנסים לעודד אותי, לתת לי כל מיני כדורים נגד דיכאון וכאלה. אבל, ואומרים לי, הכל יכול להשתנות, זאת אומרת, הכל יכול להשתנות אם יהיה פה מנהיג. אני אומר להם, אבל כשאתם מסתכלים, הסקאלה עומדת בפניכם, אתם רואים כזה דבר? אף אחד מהם לא רואה כזה דבר. אז אני אומר לך שוב פעם, ביבי הוא לא מנהיג, בעיניי, אני אומר, הוא לא מנהיג, הוא לא היה מנהיג, והוא מוכר רהיטים סוג ג' בעיניי. זה היה, אני שוב פעם, אני לא, עכשיו, מנהיגים, תשמע, אולי יצמח, יכול להיות, אני לא רואה כרגע, תחשוב על המסע, אריק שרון, אתם הייתם פה כשהיה את ההתנתקות, אריק שרון, אבי ההתנחלויות, היה היחידי שהיה יכול לשאת על כתפיו את המסע הזה של מה אפשר לעשות, מה צריך לעשות. אני היום, אתה יודע, ביבי למשל, דוגמה, בית משפט עליון, לא, בית משפט עליון נתן הוראה לפנות 4 בתים לא חוקיים שבנויים על קרקע פלסטינית פרטית. אתה זוכר את זה? מה הוא עשה? הוא כמו המושבה הגרמנית בתל אביב, ניסר את הבתים כאילו בשביל להעביר אותם, כאילו זה איזשהו סוג של שחיות חמדה מהתקופה, מהרנסנס, להעביר אותם למקום אחר והתחייב על עוד 200 בתים או 200 יישובים, לא יודע מה שם הזה. זה ראש ממשלה שרוצה שתי מדינות לשתי עמים? תאמי? מתי ואיפה תשגר הסדרה המלאה? בערוץ אחד, הם רוצים מהר, אני אקח עוד זמן. זה בטח חודשיים, שלושה חודשים זה יתחיל. יש אפשרות... שנייה, יש פה מישהו ש... תראה, הסרט מאוד מרשים, אפילו מזעזע, ואני חושב שהוא מאוד מאוד
אבל אני לא יכול שלא להצטרף לפסימיות שלך, למרות שאתה חשבת שהסרט הזה קורא לפעולה ואולי יעשה משהו. הפסימיות שלי אחרי הסרט היא כי אתה רואה ששישה אנשים מפוקחים, דעות שמרכז ושמאלה, אחד אחרי השני, אחרי השלישי, אחרי הרביעי, אחרי החמישי, השישי במידות, כמה בעצם מחזיקים את אותה מערכת, את אותו מנגנון שאתה נלחם נגדו. זאת אומרת, אותם אנשים שצריכים לשנות, שצריכים להבין למה, הם בעצם אלה שמפעילים, הם יורים ובוכים, אבל הם אלה שמתחזקים ומפעילים את המערכת הזאת. אז הפסימיות הזאת היא משפריצה מהסרט יותר מכל דבר אחר לכם. תראה, בסופו של דבר, וזה גם מה שהם אמרו לי בתשובה למה שאתה אומר, התפקיד שלהם הוא תפקיד מאוד מוגדר. זאת אומרת, לשירות הביטחון הכללי יש תפקיד. הוא לא בא, הם לא עשויים מהחומרים של מאזר תרזה. הם, יש להם תפקיד, וזה התפקיד מאוד מוגדר. לשמור... לא, אלה שבסרט... לא, אני מדבר כרגע על שירות הביטחון, מה שאתה דיברת. שירות הביטחון הכללי, יש לו תפקיד. והגדרת התפקיד שלהם זה לדאוג לאלף, בית, גימל, דלת, היו, וו. וזה מה שהם עושים. וגם יובל אמר לי את זה, אומר, תשמע, הלא עכשיו אין אלימות בגדה המערבית. אם תפרוץ אלימות, אנחנו יודעים איך לדכא אותה. אנחנו יודעים מה צריך לעשות. אנחנו יודעים איך להחזיק את היד על המכסה ולהוריד את זה פנימה. מערכת הביטחון יודעת לעשות את הדברים האלה. התפקיד של מערכת הביטחון בעצם, בסופו של דבר, זה לאפשר את הפסק זמן למדינאים מטרור, כדי שהמדינאים יוכלו לחשוב בשקט לאן הם רוצים לקחת את הדבר הזה, את המערכת הזאת קדימה. זה מה שקרה בארבע שנים האחרונות, למשל, למה אני בוכה על ארבעת השנים האחרונות? בארבעת השנים האחרונות היה שקט, לפחות מיהודה ושומרון. שקט סביר נקרא לו, שבתוך הזמן הזה יכלו לשבת, אם היה ראש ממשלה נורמלי, לשבת עם המקביל שלו בצד השני, ולחשוב, אני לא אומר שהיו מגיעים, אבל לנסות לקדם את זה, לנסות לחשוב לאן הולכים עם הדבר הזה. זה לא קרה. כרגע אתה רואה, בוא נראה איזה ממשלה תקום עכשיו, העננים של האינטיפאדה השלישית נמצאים פה, הטפטופים כבר מתחילים לזלוג, ומי שמכיר את הדבר הזה מתחיל להרגיש את זה. זה פה ושם דברים קטנים, עד שיהיה איזה דבר אחד שיצית כל הדבר הזה, וזה אף פעם לא מתוכנן. זה גם ראשי השב"כ אומרים, לא האינטיפאדה הראשונה, ולא האינטיפאדה השנייה הייתה מתוכננת, או היה לה איזה יד מכוונת מאחורה שכיוונה את זה. זו הייתה התפרצות ספונטנית, ועם להבות שהזינו את עצמם אחת אחרי השנייה. זאת הצרה. הצרה שאנחנו, במקום שיש לנו את הפסק זמן הטקטי שארגוני הביטחון מאפשרים, האנשים שאמורים לקחת את האורך נשימה האסטרטגי לא עושים את זה. וזה תמיד איזשהו סוג של פער. רבין היה מול ערפאת שהיה נורא והיום, ועכשיו יש לנו ביבי נתניהו מול אבו מאזן. בסוף זה... אבל מחזיקים את המערכת. אתה אומר את זה, אולמרט הגיע די רחוק. תשמע, אולמרט, נכון, אבל הטרגדיה של אולמרט, שלוח הזמן הפוליטי שלו הלך ואזל, שעון החול הפוליטי שלו הלך ואזל לפני שהוא יכל היה לסיים את הדבר הזה, אני לא יכול להעריך, אבל מה שאני שמעתי ממקורות שלי ליד הדבר הזה, אם היה לו עוד שנה בתור ראש ממשלה, יכול להיות שהיינו במקום אחר לחלוטין. ואז זה נגמר, וזה עבר לזה, ועבר ל... הימין היהודי והתרומה שלו בעתיד, לא מדבר על מה שהיה במחתרת, התרומה שלו הלאה לסיכול תהליך השלום. אתה ראיינת אותם על זה? זו סדרה? את מי זה ראיינתי על זה? בוודאי. אז מה הם אומרים על זה? תשמע, הקיצוניות הדתית מכל הצדדים, במיוחד היהודית, הדתית, אבל זה באמת קיצונית, זה לא זה, זה הסכנה הכי גדולה היום לקיומה הדמוקרטי של המדינה, יגאל עמיר. במקרה אני ערכתי היום, לפני שהגעתי לכאן את הפרק הזה, שני דברים. פיגוע ההתאבדות הראשון הקשה ביותר היה על ידי ברוך גולדשטיין. הדבר שריסק את התהליך בעצם, זה לא רואים את זה, כבר שכחנו את הדבר הזה. ברוך גולדשטיין ירד למערת המכפלה, לא היו עוד פיגועי התאבדות. ירד למערת המכפלה, הרג 29 מוסלמים מתפללים ופצע עוד 100 וכמה. 3-4 חודשים אחרי זה, החמאס התחיל לדפוק את הפיגועי התאבדות שלו. זה הדבר הראשון. והדבר השני זה יגאל עמיר. יגאל עמיר, במשפט שלו, כשהשופט אומר לו, אני נותן לך את זכות המילה האחרונה, הוא אמר, אף אחד לא יתייחס פה לעניין של ההתנגשות בין המדינה, בין החוק הדמוקרטי והמדינה הדמוקרטית ולבין ההלכה היהודית. יש התנגשות,
שאם היא לא תיפטר, זה המקום, המקור שממנו אני שאבתי את ההשראה למעשה שלי. זה מה יש לנו לצערי הרב. לא, לא, הוא אמר שיש אנשים שנתנו לו השראה, זה לא... סליחה, אני מציע... לא, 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 אני רוצה לחתוך. סליחה, אני רוצה לחתוך. אני חושב שהתשנו אותו. אני חושב ש... תראה, יש פה ספר ש... מכון ויצמן גם מתעסק בשירת המדע. וואה. זה בכיסה שלך, נשמור עכשיו. תראה, אתה הולך לאוסקר. תשים את מכון ויצמן. אני מאוד מאוד אשמח אם אני אראה אותו בטלוויזיה, אם אני אצפה בכלל. טוב, תודה.